היום נעשה שילוב בין דדפול לצו נינג'ה. כל הכיף הזה הולך לקרות בסקטשבוק החדש שלנו. וכמובן שנעשה את זה עם טושי. כן. אז באמת הרבה אנשים דיברו איתי על זה שהם מתגעגעים לעניין של השילובים, ובכנות, גם אני התגעגעתי, ואני סופר שמח לחזור לזה. ובזמן שבלבלתי לכם את המוח, הספקתי לסיים את הסקטש המהיר. אחד הדברים שאני הכי אוהב בסקטשבוק החדש שלנו, זה שהדפים עצמם סופר איכותיים, והדיו של לעתים נספק בצורה מושלמת בלי לקבל שום מניפולציה על הצבע. נמחק את הסקטש המהיר והגענו לרגע שחיכינו לו. טושי. אז כמובן שנתחיל באיזשהו צבע בסיס, שאליו נוכל לעשות אחר כך את הקיים והבהירים שלנו, והופה קפצנו לשלב שבו אני כבר מצליל, ומוסיף את הטקסטורה של האור השרוף הזה של דדפול. בואו נדבר קצת על הדפים של הסקטשבוק החדש שלנו. קבלו איך הצבעים משתלבים בצורה מדהימה אחד עם השני. מצד אחד הם נספגים מדהים בסוג הנייר, ומצד שני הם לא נמרחים, ככה שהציור נשאר סופר מדויק וסופר צבעוני. וזאת בדיוק הייתה הכוונה שלנו כשבחרנו את סוג הנייר הזה. נעשה לו הצללה בצבע סגול, כי זה באמת הצבע המנוגד לצהוב, וצהוב זה בדיוק הצבע שבחרתי לעשות איתו את ההיילייטים. ועל ידי זה יש לנו ניגוד צבעוני בתוך הציור, וזה הרבה יותר מעניין להסתכל על זה. כמה נגיעות קטנות עם עיפרון שחור ועם עיפרון לבן. אוקיי, מוכנים לזה? שילוב בין דדפול לצו נינג'ה באתגר המיקס שלנו. בכנות אני חושב שזה יצא סופר מגניב. נשמח שתגידו לי בתגובות מה אתם חושבים. וכמובן שעכשיו תורכם, תכתבו לי בתגובות איזה עוד שילובים כדאי לעשות, והתגובה המגניבה ביותר תהיה בסרטון הבא.